שלום לכם. כתבתי כאן שהעונה החדשה של מצב האומה תתחיל ב-20 בנובמבר, אבל זה לא היה מדויק, אני לא דייקתי. היא תתחיל במוצאי שבת 22 בנובמבר. אם אתם זוכרים לפני כמה עונות זה קרה לי, אני לא דייקתי את תאריך פתיחת העונה, ואז כדי שתעבירו את הסרטון עם תאריך הנכון לחברים, לקחתי כדורסל וקלטתי אותו במדויק לחצי מגרש. אבל אי אפשר לחזור על אותו טריק פעמיים, אה?